אחרי עונה באמת שהם לא כוחות בליגה. יונתן כהן, מתן חוזה, צ'יבוטה, היו אותה, היו שלישיית התקפה של הנוער של מכבי תל אביב שלקח אליפות. דור פרץ שנתון מעליהם כבר עלה לבוגרים, ודן גלאזר יחד איתם, תראה איזה נוער זה שעכשיו בעצם מחזיק את הקבוצה. דן נשאר עוד שנה ליגת האלופות, יונתן ומתן הלכו לביתר תל אביב, בהמשך לבני יהודה. ואז אריק מונה לבני יהודה, והוא שאל אותי עליו, ואמרתי לו, תקשיב, זה אחרי עונת חריג, אמרתי לו, תקשיב, תקח אותו, זה שחקן, לצאת איתו למלחמה, אין מה לדבר, סופר אינטליגנט, ובאמת, אני, כל קבוצה צריך לשים אותו, ועוד 10 מסביב, אתה תסתדר. כי האישיות שלו היא הרבה יותר אפילו מהרמה שלו במשחק, הוא מבין את המשחק, לא מפסיד אף פעם טאקל, ואיכשהו בבני יהודה דברים לא הסתדרו. עכשיו, תבין, הם בחור בן 20, יונתן כבר בליגת העל, חבר הכי טוב שלו, מתן חוזז, צ'יבוטה, כבר אתה יודע, מתחילים להריח את הקריירה, והוא הקפטן של הקבוצה כל השנים. הלך לביתר תל אביב, עשה שנה, הלך לנתניה. אם זוכרים, תחילת הדרך בנתניה, גם סלובו וברדה, לקח להם קצת זמן עד שנתנו לו את הבמה. זה שחקן שברגע שאתה נותן לו, אתה לא יכול להוציא אותו. ואז הגיע איביץ', הוא חזר למכבי, נתניה רצו אותו, אם אתם זוכרים, אפילו הוא רצה להישאר, כי הוא פחד שלא יקבל את ההזדמנות במכבי תל אביב. זה לא בזכות הפייר פליי, הוא פשוט שחקן שמאמנים מתאהבים בו ברגע שהם לוקחים אותו, והוא עשה מסלול מדהים, ואתמול, אתה יודע, מחצית ראשונה, אני הקלטתי וראיתי בבוקר, תשמע, מה זה? הוא פשוט שרף שם, הוא וגולסה. קודם כל, איביץ' שלה, שלישיית קישור, אני חושב, הכי אינטנסיבית שאפשר להעלות בכל, אם אתה מחבר את כל הקשרים בארץ, זה הכי אינטנסיבי שאפשר. ותשמע, לראות את דן גלאזר ככה, הוא באמת שחקן אדיר. אני מאוד מקווה שהוא יצא לאירופה. ההצלחה שלו שם היא באמת בסימן שלה, אבל בגלל האופי שלו, שיש לו אופי, כי אין לו טכניקה ברמה הכי גבוהה שיש, אין לו ביתה, הוא כמעט לא מפקיע, אבל הוא פשוט מבין, הוא פשוט מבין את המשחק שנייה לפני כולם, וזו התכונה הכי חשובה לקשר אחורי. ואני חושב ש... שוב, אמרתי, יש הרבה שחקני עונה, אבל איכשהו אתמול אני חושב שהוא הכתיר את עצמו כשחקן עונה אמיתי, ואתה יודע שזה שחקן בית, אז וואלה, כל הכבוד, באמת כל הכבוד.